ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרוולים, לקום בבוקר ורבות העבודה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח ביאתה? אז 3-4 ולמנוחה. היי, כן בבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי, כן בבוקר בא לעבודה, כן 3-4. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? אתה חייב לשפוך הרבה זהה. אז 3-4 ולעבודה. האהבה היא תציל אותך. 3-4 אז תאהב אותה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? אתה חייב לשכוח מי אתה. אז 3-4 ולאהבה. היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי. יראי קיץ נישאים ברוח, מאירים זיכרונות, מעוררים ארגונות. זרעי קיץ באים בנחיריים ורומזים איזה קיץ הולך להיות. בוקר אחד פתחתי חלום ותכף הריח לי דק מן הדק קיץ מסוג